עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים אם יש דבר כזה שנקרא אינטרנט, אתם יודעים? אל תתנסי. אז אתה יודע מה זה אינטרנט. אז חוץ מפורנו של זקנים בגיל העמידה שדופקים כבשים תוך כדי ליקוק נעלי עקב, יש גם אפשרות לשלוח מייל עם וידאו כמו זה. ואני כל יום צריך להיכנס לאינטרנט ולמנוע מהקובץ הזה להגיע ישר לידיים של השוטר מדמוני. אז בפעם הבאה שאתה מרביץ לי, תזכור שאם אני מתעלף ליותר מ-24 שעות, דברים רעים יקרו לכולנו.